מורשת, כל ישראל 88.5 FM. במעלות התפילה, פרקי חזנות, עורך אברהם סלומון. לכל מאזיננו שלום רב וערב טוב, ראש חודש אלול טוב, ואנחנו הרי כבר מתקרבים אל הימים הנוראים, ראש השנה, יום כיפור. כמדי שנה אנחנו מביאים כאן בתוכניתנו זו או בתוכניות של חודש אלול, אנחנו מביאים מן הניחוח של נוסח התפילה לכל החובבים, לכל מי שרוצה לעבור לפני התיבה, ויש לנו הרי רבים שאנחנו כבר יודעים שמקליטים את התוכניות הללו כדי פשוט לחזור על התפילה, הרי זוהי התפילה של ראש חודש אלול. הפעם עימנו כאן באולפן הוא החזן נחום מליק. שלום לך חזן נחום מליק. שלום וערב טוב. כן, אתה היית תקופה ארוכה מאוד, למעלה מ-30 שנה, כמדומני. 32 שנה. 32 שנה, חזן במחזיקי הדת באנטוורפן. להחזיק במשרה אחת 30 וכמה שנים, זה בכל זאת משהו שאומר הרבה. ואנחנו הבאנו אותך היום בשעות הצהריים לאולפן, אנחנו הקלטנו איתך כמה נוסחים, לא הייתי אומר כל כך נוסחים, אלא כמה פרקים מתוך התפילה שהנוסח שם הוא פשוט דבר חיוני וצריך לומר אותו. אנחנו גם נביא איתך כמה דברים שהקלטת במשך התקופה, יש לך כמה תקליטים, ועל גבי התקליטים הללו יש לך קטעים מיוחדים של ראש השנה ובנוסח של ראש התפילה. שאלה אולי ראשונית, האם מה שאתה אומר בתקליט, מה שאנחנו הקלטנו לך, זוהי התפילה שלך לפני העמוד? חלק ממה שאני שר בתקליט, כמובן שאני משתמש בו, אבל צריך להבין שכשעומדים על יד העמוד להתפלל בימים נוראים, 95% צריך להיות נוסח נקי. נוסח נקי, וזוהי בעצם השאלה איך, מהו הנוסח הנקי. יש כמובן רבים שמביאים את הנוסח עם הרבה שירה, שלאו דווקא תואמת את הנוסח של ראש השנה, ואנחנו הפעם, אנחנו לא נביע ביקורת, אלא פשוט נרמוז על דברים. הייתי רוצה לפתוח איתך מה שאנחנו הקלטנו, כמובן אנחנו מכירים שהקדיש הוא אחד מן הדברים היסודיים והתחלת הקדיש. נכון. הקדיש הזה הוא מאוד מקובל גם, והוא נאמר גם בסליחות. בעצם כן. יש לו סליחות במוסף. סליחות במוסף של ראש השנה. ויום כיפור. ויום כיפור. לכן אנחנו בעצם נפתח איתך עם... אבל אין לנו את הקדיש. אין לנו את הקדיש. אנחנו כמובן, בגלל זה אני אומר, לכן אנחנו נפתח איתך עם האבות, עם התחלת תפילת 18 לציבור, שההתחלה למעשה דומה מאוד אל הנוסח של הקדיש, אבל לאו דווקא. והבה אם כן נשמע את ההקלטה, כאמור שאנחנו הקלטנו אותך היום בצהריים. ברוך אתה השם אלוקינו ואלוקי אבותינו אלוקי אברהם אלוקי יצחק ואלוקי יעקב וכאל הגדול
הגיבור והנוירו כילל יוין גויים מייל חסודיים טויבים וכהני הכהל וזוהי חיר חסדי יבויס ומביא גואל לבני בניהם למען שמוי באהבו כן, כאן אנחנו ראינו כדוגמה את ההתחלה, את האבות, כמובן הדברים ממשיכים, אבל